מחכים לשלג, כתבה ויקי זקן. רוח בין עלי שלכת, נושבת על צמרת. ציפור מחביאה מקור, כולם רוצים לחמם את הקור. בחוץ שורק החורף, רוח בין עלי שלכת, נושבת על צמרת. והשמש מטיילת סביב לעולם, במקום בו חם. בארצנו קר, צפוי שלג מחר. אנו מחכים לשלג שיגיע כבר. יופיע כמו קסם בלילה חורפי, ויקפיא את הפי.